היי, קוראים לי שחר אופק, מתמודדת בתחרות מיס פרוגרס, ואני רוצה לספר לכם קצת על עצמי. אני בת 21 מפסגת זאב ירושלים, אני מפעילה בחדר בריחה ומאמנת כושר אישית, היציאה האהובה עליי לקולנוע, ובעתיד אני רוצה ללכת ללמוד איפור מקצועי. הגעתי לתחרות הזאת כדי לקדם העצמה נשית, אני חושבת שנשים התקדמו מאוד בשנים האחרונות, אבל לא מספיק, ואני רוצה למנף את ההצלחה שלי בתחרות להצלחתם של נשים וחיזוקם. אם אני אנצח בתחרות, אני רוצה לארגן יום התרמה שמטרתו איסוף כספים למקלטים לנשים מוכות. נשים שצריכות קצת עזרה כדי לחזור להאמין בעצמן. אז בחרו בי, מתמודדת מספר 29.